הייתי יכולה להיות כמו כולם. לא, אם לא התקוברת אותי פה, זה מה שהייתי עושה באמת. מתי תצא איתי? שלא תהיה כזה אפס. It's getting dark and it's getting cold and the nights are getting long. באמת זה עוד טוב עד 12. אתה בחורה הכי מוזרה שפגשתי. מה אתה רוצה מהחיים שלי? צורה, אין לך מושג במה. אתה רוצה שישפילו אותי.